הציב יום אברהם בן טרוינט יעבור בשלום ניתוח מעקפים, ובעזרת השם לא יהיו לו יותר סתימות בעורקים, יחלים מתחזק גם בתשובה שלמה, ויזכה לבנות בית נאמן בישראל מהרה. ארבע מידות בתלמידים: מהר לשמוע ומהר לאבד, יצא שכרו בהפסדו. קשה לשמוע וקשה לאבד, יצא הפסדו ושכרו. מהר לשמוע וקשה לאבד, חכם. קשה לשמוע ומהר לאבד, זה חלק רע. הברטנורה אומר, מהר לשמוע ומהר לאבד, פעמיים מהר. מהר לשמוע זה אדם ששומע מהר, אבל גם מאבד מהר. מאחר שהוא שוכח מה שלומד, ממהר לאבד, מה הנאה יש לו במה שהוא מהר שומע? זאת אומרת שהוא קולט מהר את מה שמלמדים אותו. אבל אם בסוף צ'יק צ'ק הוא שוכח, נמצא שההפסד שלו גדול משכרו. ההפסד שהוא מאבד מהר הוא יותר גדול מהשכר שהוא ממהר לשמוע, להבין, לקלוט. יש מידה שנייה, קשה לשמוע וקשה לאבד, יצא הפסדו בשכרו. זאת אומרת, מה שקשה לו עד שהוא מבין, כשהבנה, מה שאנחנו קוראים, זה ההפסד שלו. אבל השכר שלו זה קשה לאבד, זאת אומרת הוא זוכר את הדברים ולא מאבד אותם מהר. המידה הזאת טובה, יש בה יותר יתרון על המידה הנפסדת. הועיל ומה ששמע אחרי הקושי הוא זוכר ואינו שוכח. מה נפקא מינה? אתם יודעים מה נפקא מינה? אומר הברטנורה, אם יש לפנינו שני תלמידים ואין לנו לספק מזון אלא לאחד מהם, אז נקדים את הקשה לאבד על המהר לשמוע. נגיד אנחנו צריכים להחזיק עכשיו אחד משני התלמידים, אז מה, יש לנו כסף רק לאחד, מה נעשה? נקדים את הקשה לאבד. אפילו אם הוא קשה לשמוע, העיקר שהוא לא מאבד את מה שהוא לומד, אז משקיעים בו יותר ממי שמהר מבין, מהר שומע. אחר כך כתוב, מהר לשמוע וקשה לאבד, גם הוא שומע מהר, מבין מהר, וגם הוא לא מאבד, זוכר תמיד, קוראים לאחד כזה חכם. קשה לשמוע ומהר לאבד, וואי וואי וואי, גם בקושי מבין וגם אחרי שהבין, כמו התלמיד שלי בפרדה, עד שהוא מבין 400 פעם, הוא גם ממהר לאבד. זה חלק רע. לא אומרים רשע. חלק רע. למה? אי אפשר פה כמו במשניות הקודמות שלמדנו להגיד חסיד ורשע. כי הדבר לא תלוי בבחירה של האדם. זה חסרון בו מעיקר בריאתו. ככה הוא נולד. הוא נולד או שהוא קשה לשמוע, או שהוא מהר לשמוע, או שהוא קשה לאבד, או שהוא מהר לאבד. אז זה חסרון מצד הבריאה שלו. אז אומרים זה חלק רע. זאת אומרת, נפל בחלקו החלק הרע, שהוא גם קשה לשמוע, לוקח לו המון זמן עד שהוא מבין, וגם תכף ומיד הוא גם מאבד. זה הברטנור. ארבע מידות בתלמידים. מידות אלו אמרנו אינן ביד האדם לקנותן. אומרת השבץ,
בספרו מגן אבות, אלא הן מתנה מבורא עולם. ועל כן לא אמר בהן התנה חסיד או רשע, כי אין דברים אלו ביד האדם, אלא הן חסרון שיש בו מעיקר בריאתו. לכן אומר רבנו יונה, כי בינת האדם היא מתנה מעת השם יתברך, על כן אין בעניין זה צדקות או רשעות. לא שייך בזה צדיק או רשע. עכשיו, אז מה התועלת להזכיר את המידות הללו? וכמו שאני אגיד שיש אחד שנולד גבוה ואחד נמוך, אחד נולד כך ואחד... מה התועלת שאומרים לנו? אם אין המידות הללו ביד האדם כלל, מה התועלת בהזכרתה? על התמיהה הזאת עומד הספורנו ואומר, התנא בא להשמיענו, כי יכול האדם לשמר מהנזק העלול לגרם לו ממידות אלו. יכול אדם לשמר מהנזק שעלול לגרם לו ממידות אלו, ואם רק יתבונן ויתמיד בלימודו. זאת אומרת, אם אתה תקרא שטחי, אז ברור שהמידות שלך, אם אתה קשה נשמוע, אתה לא תבין כלום. אבל אם יתבונן וגם יתמיד בלימודו שקידה, אז זה יועיל לו. ואם הוא בעל החלק הרע והוא קשה לשמוע ומהר לאבד, הוא צריך להשתדל כדי להישמר מהנזק העלול לגרם ממידה זו. אז זה דורש ממנו השתדלות יתרה מהאחרים. בספר כנסת ישראל מביא מהבגדי שש, שהוא מתייחס לשאלה, מה טעם ראה התנא להזכיר מידות אלו? מה הטעם שראה התנא להזכיר את המידות האלו, אם אין הן ביד האדם? מבאר, כי אפשר שהתנא בא לדבר על לב התלמידים, שלא ירע בעיניהם על התורה והחוכמה שיש בחבריהם יותר מהם, וכדי שלא יקנאו בהם. כי בשעה שהם יודעים כי החוכמה תלויה בתכונות של האדם, וככה הוא נולד איתן. וזה לא שווה בכל אחד. אבל יחד עם זאת, עליהם לדעת כי על ידי השקידה והתמדה, יוכל כל אדם לזכות בתורה ולקנות מה שחסר לו. וזה כבר למדנו בדרשות קודמות, שלעולם לא התייאש אדם וכו'. רוב גדולי ישראל היו קשי הבנה בקטנותן, והפכו להיות גדולי ישראל ומאורי הדור. הכל תלוי בשקידה והתמדה והשקעה אמיתית. יסוד גדול לומדים דברי התנא, ובספר אבות על בנים המובא בספר כנסת ישראל הוא לומד שאין התורה כשאר החוכמות. בשאר החוכמות מי שנולד חכם, או מי שנעשה חכם מכוח התמדתו, אשר הוא מצליח. זאת אומרת, לא כן הדבר בתורה. בתורה הקדושה, אפילו מי שנולד בכלים, כלים מוכשרים להיות חכם, וגם מי שמתמיד בלימודו, אם אינו מתנהג על פי חוקי התורה, הוא לא יזכה להגיע אל האמת וגם ישכח תלמודו. זאת אומרת, גם מי שנולד עם מתנה גדולה, שהוא ממש חכם, הוא מהר לשמוע וקשה לאבד, וגם אחד שרק יתמיד, יתמיד, יתמיד בלימוד. אבל אם הוא לא מתנהג על פי חוקי התורה, הוא לא יזכה להגיע אל האמת וגם ישכח תלמודו. כי אפילו שהוא נולד בטבע מהר לשמוע, אבל אם המעשים הרעים נמצאים איתו, הוא מאבד מה שנותנים לו, ולא יעלה בידו מאומה. ראינו שהרבה אנשים שבחורים שהיו בישיבות והיו שפיצים מה שנקרא, נשבר להם השפיץ בסוף.
כי יצאו לתרבות רעה. לעומת זאת, אם הוא נולד באופן שטבעו קשה לשמוע, אבל על ידי מעשיו הטובים, זכה להיות קשה לאבד, אז יצא הפסדו, שהוא קשה לשמוע, בשכרו, שהוא כבר קשה לאבד, וזה נשאר אצלו. ואם הוא מהיר לשמוע, וגם קשה לאבד, זה המצב הכי טוב, היינו שהוא מתנהג בקדושה, זה החלק הטוב. כלומר, אף על פי שהינו מכיר בעצמו שיש לו כלים טובים, בכל זאת הוא גם נזהר מאוד לקיים כל מצוות התורה הקדושה. זה החלק טוב. כי יש בן אדם חושב שהוא כבר מנדו אומר, מאז הוא מזלזל במצוות. אבל אם הוא גם מקפיד על הכל, זה החלק טוב. אך מי שקשה לשמוע בטבעו, אין לו קליטה מהירה, וגם מעשיו אינם ראויים, זהו חלק רע, שעמל ויגיע על הריק, ויש לו גם גיהנום בעולם הזה, וגם בעולם הבא. וגם בעולם הזה רע לו. בעל אבות דרבי אלעזר, החתן של בעל נתיבות המשפט אומר, כי המשנה לא נאמרה רק על הלימוד לבד, אלא אף על אדם ששומע איזו מידה טובה, או שומע איזה מעשה טוב, ובשעה שהוא שומע, הוא נהנה ולומד מכך. העיקר הוא שלא יאבד את הדבר, אלא יעשה הדבר עליו רושם על כל פנים לזמן מה. זאת אומרת, שומע, נהנה, אבל העיקר לא לאבד את הדבר, אלא שיעשה עליו רושם הדבר לזמן מה. כמו שאומר הנביא, קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני. היינו שלא יישארו הדברים בגדר שמיעה בעלמה, שאינה עושה רושם על השומע. כי אז אין הוא מרוויח מאומה משמיעתו זו. מאחר ואמרנו את הדברים האלה, אני ממש לא יכול להתאפק. ואני אחזור על הדברים שאמרתי עכשיו. ותזכרו מה שאני אומר ותפיצו לרבים. עוד פעם. קחו עמכם דברים ושובו אל אדוני, שלא יישארו הדברים בגדר שמיעה בלבד, שהיא לא עושה רושם על השומע. אני מבקש הדברים שאני אומר עכשיו לא יהיו בגדר שמיעה בעלמה, שלא תעשה רושם על השומע, כי אז הוא לא ירוויח מאומה משמיעתו, וזה יעלה לו ביוקר. יעלה לו ביוקר. אני מחזיק לפניי מסמך של האום, New World Order, UN Agenda, 21 until 2030. זאת אומרת, תוכנית של האום בין השנים 2021 על 2030. עם סמל של האום, וזה לא קונספירציה, אלא זה דברים שכתובים במסמך של האום. אני אומר לכם ישר את התרגום. סדר עולמי חדש של האום בין השנים 2021 עד 2030. לא תאמינו מה שתשמעו. תתכוננו. קחו אוויר, תנשמו, ואל תתייאשו, כי יש אלוהים למעלה. דבר ראשון, בין השנים האלה, תהיה ממשלה עולמית אחת.
מטבע עולמי חסר מזומנים. בנק מרכזי עולמי. צבא עולמי אחד. סוף הריבונות הלאומית. סוף כל הריבונות הלאומית. סוף כל הרכוש בבעלות פרטית. סוף התא משפחתי. סילוק אוכלוסין. שליטה בגידול האוכלוסייה וצפיפות האוכלוסייה. חובה מרובה בחיסונים. הכנסה בסיסית אוניברסלית, הכוונה מזכורת צנע. השתלת מיקרוצ'יפ, לרכישה, נסיעות, מעקב ובקרה. יישום מערכת אשראי חברתית עולמית, כמו שיש לסין. טריליוני מועמדים המחוברים למערכת הניטור G5. הממשלה תגדל את הילדים. בתי ספר ואוניברסיטאות בבעלות ממשלתית. סוף התחבורה הפרטית, בעלות על המכוניות. כל העסקים יהיו בבעלות הממשלה, התאגיד. הגבלה על מה שלא חיוני בטיסות. בני אדם ירוכזו באזורי התיישבות אנושית, ערים. סוף ההשקיה. סיום המשק הפרטי, החי והמרעה. סוף הבתים המשפחתיים. שימוש מוגבל בקרקע המשרתת צרכים אנושיים. איסור של תרופות טבעיות שאינן סינתטיות ורפואה נוטרופתית. בסוף דלק מאובנים. עד כאן המסמך. מי שמבין, אנחנו נתגעגע לפרעו. בוקר טוב.